שלום לכולם, קוראים לי אגר ואני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. אז היום אנחנו נדבר על איך להתממשק עם המטלה מסביבת ה.NET. לפני שנתחיל אתן מוטיבציה לאינטגרציה בין שתי הסביבות. נניח שבחברה שלכם אתם מפתחים בסביבה מסוימת, אבל יש לכם פונקציות שכתובות במטלב. אז במקום לכתוב את כל הפונקציות הכתובות במטלב מחדש באותה סביבת פיתוח, אפשר להשתמש במטלב קומפיילר SDK. סיבה נוספת לשימוש ב-SDK היא העובדה שבאמצעותו ניתן להשתמש ביכולות ובפונקציונליות שהמטלב מציע, יכולות גרפיות וחישוביות, ובכך לשלב אותם בסביבת הפיתוח שאיתה אתם עובדים. בסרטון הבא אציג לכם הסבר קצר על הקומפיילר SDK, דוגמה פרקטית אציג את ההתממשקות בין המטלב ל.NET, ולבסוף נסכם את הדברים. אז מה זה קומפיילר SDK ומה הוא עושה? קומפיילר SDK הוא זה המאפשר את מתן המעטפת לפונקציות המטלב אותן אנו מעוניינים לשלב בקוד שלנו. בעזרתו נייצר קבצי DLL במקרה של .NET, נשלב אותם בסביבת ה.NET, ובצורה כזאת נאפשר את האינטגרציה בין השפות. ועכשיו לפרקטיקה. בשלב הראשון נקמפל את הפונקציות שברצוננו לשלב בעזרת הקומפיילר SDK. בשלב השני נפתח פרויקט בויז'ואל סטודיו מסוג consoleapp.net framework. לאחר מכן נוסיף את הספריות הרלוונטיות, קובץ ה-MWRA שנמצא בנתיב המוצג בשקופית וקבצי ה-DLL שקימפלנו. לבסוף נבנה את האפליקציה, נריץ את הקוד ונראה שהאינטגרציה עובדת. הכינותי מראש קוד שכתבתי בסביבת ה.NET. הקוד קורא לפונקציית MATLAB המחשבת ומציגה FFT. נעבור למספר דגשים בקוד. בשורה מספר 2 מוסיפים את ה-namespace. ה-namespace הוא זה המאפשר את התיווך של הארגומנטים בין שתי השפות. הארגומנט המתווך הוא מסוג MW. איתו .NET יודעת להתממשק, ובכך ניתן לקבל ולשלוח משתנים מ.NET למטלב. בשורה מספר 3, אנחנו משלבים את קובץ ה-DLL שיצרנו בעזרת הקומפיילר. בשורה מספר 15, אנחנו מייצרים מתודה מסוג קלאס, אותה הגדרנו בשלב הקימפול. ובשורה מספר 17, בעזרת אותה מתודה אנחנו קוראים לפונקציית המטלב. נראה כי המשתנה המוחזר הוא מסוג MWRA, המאפשר את האינטגרציה בין שתי השפות. נעבור כעת להדגמה. זוהי פונקציית המטלב, calc-FFT, אותה אנחנו מעוניינים לקמפל. הפונקציה מקבלת כקלט גודל מסוים, כאורך ה-FFT אותו תחשב. בואו נראה מה הפלט של הפונקציה. כפי שאנחנו רואים, הפלט הוא תוצאת ה-FFT והצגה של התוצאות בגרף. עכשיו נבצע את הקימפול. ישנן שתי דרכים לבצע את הקימפול. הראשונה, על ידי פקודת ה-MCC מה-Command Window, והשנייה, על ידי אפליקציית ה-Library Compiler. לאחר הרצת הפקודה נוצר קובץ ה-DLL הרצוי. נראה ב-Current Folder את קובץ ה-DLL שיצרנו. וכעת, בעזרתו, נוכל לשלב את פונקציית המטלב בתוכנית ה.NET. מסביבת המטלב עברתי לסביבת ה-Visual Studio. הדבר האחרון שנותר הוא לשלב את קבצי ה-DLL הנחוצים. על ידי מקש ימיני על References, Add Reference, נלך לבראוז, נוסיף את קובץ ה-MW וה-calc-FFT שיצרנו. נלחץ על OK, ומה שנותר הוא ללחוץ על Start ולהריץ את התוכנית. נראה שקיבלנו את אותן התוצאות שקיבלנו במטלב, חישוב ה-FFT וההצגה שלו על גבי הגרף. אז הגענו לסוף, בואו נסכם. ראינו כי בעזרת הקומפיילר SDK ניתן לארוז את קוד המטלב לקובץ היודע לעשות אינטגרציה עם הסביבה בה אנחנו עובדים, ובכך לשלב בין המטלב לסביבה הרצויה. ראינו גם כי ה-MW קלאס יודע להעביר ארגומנטים בין מטלב ל.NET, וציין גם שיודע לבצע את התהליך ההפוך.
לבסוף, ראיתם בעצמכם שהקומפיילר SDK יכול גם לחסוך לנו זמן כאשר אנחנו מעוניינים לשלב פונקציות הכתובות במטלאב בקוד, וגם מאפשר לנצל את היכולות של המטלאב. מוזמנים ליצור איתי קשר במייל המופיע בתחילת הסרטון. מקווה שלמדתם ונהניתם. תודה רבה.